אני לי מקיבוץ נחל עוז, 10 שנים בנחל עוז. אשתו של ניסן, אמא של יערי ויאלה. זהו, חברת קיבוץ נחל עוז. מאוד מעורבת, אני חושבת, בקהילה. כל בעצם התחיל באמצע אוגוסט. סיימתי לעבוד בחינוך נחל עוז. התחלתי עבודה חדשה בקיבוץ בארי, בגן בקיבוץ בארי. זה בעצם פעם ראשונה שיצאתי לעבוד מחוץ לקהילה שאני גרה בה. היה בשבילי שינוי מאוד דרמטי. וזהו, ומצאתי את עצמי עובדת בבארי חודש אינטנסיבי מאוד. זה היה חודש של חגי תשרי והגננת בגן לא עבדה, אז רוב החודש, אז נכנסתי לגן חדש, מקום חדש, בלי גננת, ככה. ובעצם, מי שהשיג לי את העבודה הזאת זה הרבש"ץ של בארי, אריק, זיכרונו לברכה. שזה מקשר את כל הדרך אריק ואילי וכל החבר'ה, סידרו לי את העבודה הזאת בתוך שבוע. ידעתי שאחי מגיע לבקר את אחותי. אחי הגיע ממיאמי לבקר את אחותי בקפריסין. ונורא נורא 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 רציתי לתפוס את שניהם ביחד. לא יוצא לי לראות הרבה את אח שלי, אבל לא היה לי נעים לבקש חופש מהעבודה, כי רק התחלתי לעבוד שם, ולא הרגיש לי בנוח. אבל ניסן בעלי היקר, הוא לא ויתר, והוא אמר, אני מבטיח לך שהם מעריכים אותך מספיק בשביל לשחרר אותך לסופש קצר, לכי על זה. ובאמת ככה היה. יום חמישי, תאריך לא סגורה עליו, אבל לפני 7 באוקטובר, עוד עבדתי עד הצהריים. עזרתי הביתה, ובערב ניסן לקח אותי לשדה התעופה. שנייה לפני שיצאנו, אילי תפס אותנו ככה, ובדרך שלו עקץ אותי שאני עוד פעם נוסעת לקפריסין. ואיחל לי נסיעה טובה, וזהו, ובעצם נסעתי, טסתי לקפריסין, הגעתי לקפריסין ב10 בלילה, מיום חמישי. והכל היה ממש 3/4 ספונטני, כל הביקור הזה, ואחותי ואחי היו, אחי כבר היה כמה ימים לפני זה אצלה, והם כבר היו בתוך לוז צפוף, צפוף עד כדי כך שהם אפילו לא באו לאסוף אותי מהשדה תעופה, שלחו לי מונית. ואספה אותי מונית, אני מגיעה לבית של חברים של אחותי בקפריסין, ב-11 בלילה, כבר עם הלשון בחוץ, אחרי יום עבודה, לא חשוב. יש שם איזה על האש, ואנחנו, אני בעננים. וזהו, ואנחנו מבלים עד השעות הקטנות של הלילה, יום חמישי. חוזרים לאחותי הביתה, הולכים לישון, הכל בסדר. שישי אותו כנ"ל, לא, יש לי בדיוק 4 ימים להיות אצלה, אנחנו מנצלים כל רגע. קמים בשישי בבוקר, זה ארוחת שישי, צריך להתארגן, צריך פה, הוחלט לעשות גם אצלה על האש. 30 איש, כל החברים שלה וכל הזה, והגיעה עוד חברה מישראל, והיה מטורף, באמת. היה פשוט חלום של יום.
שתינו מלא, ובאמת היינו בעולם אחר, עד משהו כמו 3:00 לפנות בוקר. וזהו, סידרנו, חיסלנו, הלכתי לישון. והתעוררתי ב... 6:30, 6:40. לצלילי צבע אדום בפלאפון. אוקיי. לא... בשגרה, מה שנקרא. באמת שלא יחסתי לזה שום חשיבות מיותרת. ככה הסתכלתי על השעון, כזה טלפון הראשון היה לילדים, רק לראות שהם בסדר, אפילו לא לניסן, כאילו. התקשרתי ליעלה, אמרתי, עלו לי, אתם בממד, הכל בסדר? אמרת לי, כן, הכל טוב, אמא. אמרתי, אוקיי, ואיפה אבא? אבא יצא. אוקיי. ומאותה שיחה הטלפון ממשיך, כל רגע צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום. אוקיי, הבנתי שפה אולי משהו קצת... עכשיו, מכיוון שהלכנו לישון בשלוש לפנות בוקר, וזה היה כולה כמה שעות אחרי, הייתי לבד. אחותי גרה בקפריסין, ויש לה עוזרת בבית, ויש לה עוזרת מגורים חיצוניים מהבית, ובדיוק הייתה בין עוזרות. אז גרתי בחוץ אצלם, יחידה בחוץ. ולא רק זה, גם אחותי, מרוב שהיינו... רבועי אלכוהול, נעלה אותי מחוץ לבית. אוקיי, אז גם לא היה לי איך להיכנס, ואמרתי, אוקיי, משהו מריח לי לא טוב פה, אני חייבת להעיר אותה. כאילו, חייבת שמישהו יהיה איתי, אני מרגישה פתאום לא בנוח, משהו מוזר. ואני מתקשרת, והיא לא עונה. ואני מתקשרת, והיא לא עונה. עכשיו, אני מחוץ לדלת שלה, והיא לא עונה. בסוף, בעלה אמר לה, תעני, משהו מוזר, אחותך מתקשרת כל כך הרבה פעמים, משהו קרה. אז היא ענתה לי, ואומרת לי, מה קרה? אמרתי לה, אני לא יודעת, נראה לי פרצה מלחמה. אמרתי לי, מה זה מלחמה? אמרתי, אני לא יודעת. אז היא אמרה לי, טוב, אני באה. וזהו, ומאותו רגע התחיל סרט. וואו, איזה סרט. בינתיים, בזמן שהיא התארגנה, התקשרתי לניסן. הוא ענה לי ואמר לי, קוש, אני לא יכול לדבר עכשיו, יש סביבי יריות מטורפות, אני אדבר איתך עוד מעט. אמרתי לו, אוקיי, מה עם אילי? אז הוא אמר לי, אני... עוד לא פגשתי אותו, תכף אני אפגוש אותו, נדבר אחר כך, ביי. אוקיי. זהו, אחותי הגיעה, סיפרתי לה שזה כנראה משהו באמת רציני הפעם, כי ניסן אמר שיש יריות מסביבו, זה היה לנו אחד הדברים הכי מוזרים שקרו לנו. זהו, הדלקנו טלוויזיה, ופתאום הבנו מה קורה סביבנו. כמובן שתוך כדי התחלתי לקבל הודעות עזויות בוואטסאפ שאני קוראת ולא מאמינה שאני קוראת אותן, כאילו. אני חושבת שאחת ההודעות הראשונות שראיתי היה שיש מחבלים בקיבוץ. ואני אומרת לאחותי, אני לא יודעת, מישהו החליט לעשות איזה בדיחה או משהו, אני לא יודעת, כי כאילו, תראי מה כותבים פה, כאילו, ואני מראה לה, והיא מסתכלת ואומרת, לא, אבל זה מסתדר, כי כאילו, יש יריות, ותראי מה, ולא הצלחנו להבין את זה. אוקיי, והודעות ממשיכות, כל הכיוונים. הודעות מחרידות, באמת. ואני מתקשרת עוד פעם לילדים, ואני אומרת להם, מה קורה?
והם לא יודעים. הם היו בממד, והם היו, לא, הם לא היו בקבוצת וואטסאפ הזאת. שבדיעבד אני מבינה שזה היה מזל. כן, הם כן מתעדכנים בטלוויזיה, אבל גם כן, הם שני מתבגרים. 7:00 בשבת, זה ממש לא עניין אותם, הם היו בממד, סגרו את הדלת, הכל טוב. אוקיי, ואני אומרת להם, תגידו, מה קורה עם אבא? אנחנו לא יודעים, הוא יצא, אמא. טוב. הגיע משהו כמו 8:30, ואמרתי, אני לא יכולה, אני צריכה לדבר עם ניסן עוד פעם. התקשרתי אליו שוב, לא נראה לי שהוא ענה לי ממש בהתחלה, אני חושבת שאפילו התקשרתי איזה 2 או 3, בסוף הוא ענה. והוא היה נשמע מוזר. אמרתי לו, מה קורה? אז הוא אמר לי, בלגן אטומי, אני לא יודע, אני לא זה. אמרתי לו, אוקיי, אני לא רוצה להפריע לך, הכל טוב, רק מה עם אילי? כי אילי וניסן זה בטח בהסלמות, עברנו הרבה הסלמות. זה יחידה אחת. אין דבר כזה שניסן בלי אילי או אילי בלי ניסן, זה. ואני אומרת לו, אוקיי, מה עם אילי? אתה מצאת אותו? הגעת אליו? איפה הוא? והוא אומר לי, אין אילי. אני אומרת לו, מה זאת אומרת אין אילי? הוא אומר לי, כוש תביני מה שתביני, אין אילי. אני לבד. ובאותו רגע אני חושבת שהאדמה נשמטה מתחתיי, כאילו. וואו, כאילו, לא, אני פשוט לא יודעת איך להסביר את מה שעבר עליי, אבל הבנתי שאני חייבת להתאפס על עצמי, כי יש לי 2 ילדים בממד שצריכים אותי חזקה, כי זה משהו רציני. זה לא חשוב לי לציין שאנחנו משפחה שבאמת לא מפחדת, באמת. לא פחדנו מכלום. קודם כל, יש לנו את ניסן, הוא תמיד דאג לנו ותמיד שמחנו עליו שאם באמת יש משהו שצריך באמת להתייחס אליו, אז הוא אומר לנו, לא יודעת, אף פעם לא פחדנו. ברמות שהיה צבע אדום, אפילו לא היינו סוגרים את הדלת של הממד. כאילו, באמת. אבל גם לא היה את ניסן שיגיד לנו שום דבר. כן, לא, למה, כמה. ואמרתי, חייבת להתאפס כדי לדאוג לילדים. אני מתקשרת עוד פעם לילדים. ואני אומרת להם, אוקיי, הבנתי ככה בחצי שנייה שהמצב הוא לא כמו תמיד. מה קורה איתכם? זהו, אז יעלה ילדה אלופה, באמת. אמרה לי, אמא, אנחנו בסדר, אנחנו בממד, אל תדאגי. אמרתי, אוקיי, ו תראה, טוב, אז אני אדבר איתכם עוד מעט. אז היא אומרת לי, לא, לא, אמא, את לא מנתקת. אמרתי לה, מה זאת אומרת את לא מנתקת? אתם בסדר? אז היא אומרת לי, כן, אנחנו בסדר, אבל את לא מנתקת. אוקיי, אמרתי לה, אוקיי, לולי, אז אני, את חייבת להבין שאני לא יכולה להיות איתך כל היום בטלפון. אני מניחה אותך, הנחתי את הטלפון במטבח. וכל העוברים ושבים שהיו לאט לאט התקבצו אצל אחותי, פשוט כל פעם מישהו דיבר איתם בסיטואציה אחרת. באיזשהו שלב אפילו החלפנו טלפון, שמנו את הטלפון של אחותי כי אני רציתי לראות מה קורה בטלפון שלנו. והוואטסאפים ממשיכים. והופכים להיות מחרידים מרגע לרגע. ואני עושה בראש את החישובים של מי שמגיב בוואטסאפ ומה הקרבה שלו לבית שלי. ופתאום אני מבינה שזה מכל הכיוונים. זה לא כאילו רק
צד אחד של הקיבוץ, לא רק קרוב לזה, לא רק רחוק משם. אין, זה מאיפה שלא ניסיתי להבין. וזהו, ואני מדברת עם הילדים, וצופה בחדשות תוך כדי, וקוראת הוואטסאפים. ופתאום מודיעים שאופיר ליבשטיין נהרג. ובכלל לא הבנתי איך זה קשור בכלל. אנחנו בנחל עוז, איך אופיר, מה קשור? לא, באמת, היה לי כאב ראש והיה לי בלגן, ולא... אני זוכרת שהייתי מבולבלת נורא, ולא הבנתי מי נגד מי, ולמה, וכמה, ו... ולא רציתי שהילדים יהיו חשופים. וכל פעם שקיבלתי איזו הודעה, אני זוכרת שעשיתי... ואז תפסתי את עצמי ככה, כדי שהילדים לא יראו אותי בפייסטיים, וברחתי הצידה כדי להקל ולהבין מה קרה, מי, כאילו... ותוך כדי... כמובן שאני גם מנסה להיות בקשר עם השכנים, עם החברים, עם ה... וחצי מהאנשים לא עונים. כי אין רשת. ואני מתקשרת לשכנה, חברה לעיניו. ואז היא אומרת לי שאני בכלל לא בנחל עוז. ואני אומרת לה, יואו, איזה מזל. ואז היא אומרת לי, מזל, אבל מה עם זה ומה עם זה? והיא התחילה לשאול אותי כל כך הרבה שאלות. ופשוט ניהלנו חמל. אני ועיניו. כל פיסת מידע שהיא ידעה, היא העבירה אליי, וכל פיסת מידע שאני ידעתי, העברתי אליה. ולא דיברתי עם ניסן כל הזמן הזה. השעות עוברות, ופתאום הופיע הסרטון של דיקלה, ופתאום אחותי מראה לי את זה בכלל ואומרת לי, קוש, זה משפחה מאצלכם, לא? ואני בהלם מוחלט ואני לא... אני באמת, אני לא יודעת איך להכיל את זה, איך להבין את זה, מה קורה שם, איפה האנשים, איפה הצבא, מה... ואז עוד סרטון של גלי, ופתאום מראים תמונה של אלמה על האופנוע בטלוויזיה בכלל, ואני... אני זוכרת שאני פשוט באיזשהו... ואני מעשנת כמו קטר, כל רגע אני ב... אני הולכת וחוזרת והולכת וחוזרת וכולם, והם אומרים לי, אבל תאכלי משהו? אני לא יכולה לאכול, אני לא יכולה לשבת, אני לא יכולה לעמוד, אני לא יודעת. הייתי בבלבול מטורף. ניסיתי באיזשהו שלב להתקשר לניסן רגע, אבל לא הייתה תגובה. אז החלטתי שזה לא... זה לא אומר כלום. ושאין טעם שאני אתקשר אליו, כי אני יודעת שהוא לא פנוי לזה, הוא עסוק. ואני גם סומכת עליו ויודעת שאם הוא יהיה פנוי, הוא יתקשר אליי. ועוד פעם אני מדברת עם הילדים כל הזמן, ואני אומרת להם, ואז שמעתם משהו מאבא? לא. אבל אמא, מה את דואגת לאבא? אמרתי, אני לא דואגת, אני רק רציתי לדעת אם שמעתם משהו. לא, אמא, אבל אנחנו בסדר. שעות עוברות, ועוד חדשות, ועוד אנשים, ועוד פתאום זה, ופתאום אני שומעת גם על בערי, ווואלה, הייתי חודש בבערי, אני מכירה 3/4 קיבוץ שם בבערי, והילדים שלי בגן, והילדים שלי מהגן הקודם, וכל ההורים שלהם, וכל רגע אני שומעת על עוד מישהו שנחטף, על עוד מישהו שנרצח, ועל עוד מישהו שלא יודעים עליו, זה היה פשוט כל כך הרבה להכיל. ומגיע הערב, אפילו לפני אחר צהריים, ואני מדברת עם יעלה, והיא אומרת לי, אמא, יערי יש לו פיפי. זה אוקיי, אז יש לו פיפי. לא, אמא, הוא כבר מתאפק 3 שעות, יש לו פיפי, הוא חייב לצאת לשירותי. אמרתי, הוא לא יוצא לשום מקום.
אמרתי, אני מצטערת מאוד, הוא לא יוצא לשום מקום. יש לכם בתוך החדר פח עם מכסה. את תסתובבי והוא ישתין לפח. סגרו את הפח ושלום על ישראל. היא צוחקת עליי ואומרת לי, בסדר, אמא. אמרתי, לולי, זה מה יש. או זה, או שאני לא יודעת, תמצאו לכם פתרון, אבל זה מה יש, אף אחד לא יוצא משום מקום לשום מקום. ואז אמרתי לי, אוקיי, אחרי חצי שעה היא מתקשרת, אמא, אנחנו רעבים. אמרתי, לולי. אמרתי, אין כלום בממד? אז היא צוחקת ומתחילה לספר לי מה יש בממד. אז היא אומרת לי, אמא, את יודעת שאני תמיד מוכנה, אז בדרך לממד לקחתי איתי שקית סוכריות גומי, בקבוק עם חצי מים, ואיזה חטיף שהיה לה שם. זה מה היה להם בממד. היא אומרת לה, נו, אז מה הבעיה? אז תאכלי. מה הבעיה? שיערי אכל כבר 3/4 מזה. טוב, זה יעלו לי. היא אומרת לי, אמא, אבל אנחנו לא יכולים לצאת, אנחנו לא יכולים, לא יודעת. היא אומרת לי, משעמם לי, יערי ישן. יערי בכלל ישן, קם, לא יודעת. תעלו לי, תני לי רגע, אני אבדוק אם אולי אפשר להעביר אתכם לשכנים, למשהו שקצת כאילו... ניתקתי את השיחה ונפלה עליי פתאום איזשהו כובד שאמרתי, אלוהים, הילדים שלי לבד שם. איך זה יכול להיות שאני עזבתי אותם והם לבד בממד שניהם, ואבא שלהם בחוץ נלחם, ואילי אלוהים יודע, וכל העולם מלחמה מסביבם, ואני פה. למה אני פה? וואו, וזה היה רגע ש... וואו. ותוך כדי כל היום הזה, שאני מדברת עם עיניו, כל הזמן אומרת לי, אבל תגידי, אף אחד לא שמע מי אילי, ואף אחד לא שמע מי אילי, ומה קורה עם אילי? ואני אומרת לה, אין אבי, אין אילי. ואומרת לי, מה זה אין אילי? אמרת, ניסן אמר לי בבוקר שאין אילי. ואם ניסן אמר לי, אז אין אילי, כאילו... אז היא אומרת לי, אבל מה זה אין אילי? הוא חטוף? הוא הרוג? הוא מה? אני לא יודעת, אני רק יודעת שאין אילי. ואחרי שדיברתי עם אלה, אני לא יודעת, גם פתאום הבנתי מה אני כל הזמן אומרת. מה זה אין אילי? זה לא יכול להיות. ופתאום כאילו... חרב עולמי והתפרקתי לרסיסים, לא יכולתי לנשום, באמת, לא נכנס לי אוויר. והאחים שלי היו כאלה חמודים מקסימים. והם עזרו לי והם זה, ואמרו לי, אבל בואו נחשוב מה אפשר לעשות, איך אפשר לעזור לילדים שלך? ואני לא יודעת למה, אבל רק רודי וגנר עלתה לי בראש. אמרתי, סיטואציה כזאת, רק רותי תעזור לי. קשרתי לרותי. ורותי עונה לי. והיא אומרת לי, אוי, ליקוש, מה איתכם? וזה, אני אומרת לה, מה זה מה איתנו? הילדים שלי לבד בממד. ואז היא אומרת לי, איפה את? אמרתי, אני בקפריסין. אמרת לי, אני לא מאמינה. אמרתי, אני נשבעת לך. אמרת לי, והילדים שלך כל כך הרבה זמן לבד בממד? אמרתי, מה רצית שאני אעשה? אז היא אומרת לי, לא, הם לא יכולים להישאר לבד, אנחנו... ננסה לארגן, להעביר אותם לאחד השכנים. לאיזה שכנים את חושבת שכדאי להעביר אותם? אמרתי, את שמעי, עיניו לא בקיבוץ. נראה לי הכי נכון לשרון אברן. ופתאום היא אומרת לי, לא, לשרון אברן זה לא טוב. אמרתי, מה לא טוב? זה מצוין. זה, אם יש מישהו שאני יודעת שבסיטואציה הזאת תפעל לי את הילדים, זה שרון אברן. מה הבעיה? ואז היא אומרת לי, לא, יש בעיה, רן פצוע. אני אומרת לה, מה? אומרת לי, כן, רן פצוע וצריך לפנות אותו. ויש עם זה תררם שלם, לא יודעים איך לפנות אותו. ואני לא יכולה שהילדים שלך יעברו לשרונה.
עכשיו אני ורן חברים מאוד טובים. וואו, חטפתי בוקס בבטן ששמעתי שרן פצוע. אוקיי, ואמרתי, אוקיי, אז הם לא יכולים לעבור, בסדר, אבל אני דואגת לרן. אז התקשרתי לשרונה. שרונה לא עונה, ושרונה לא עונה, שרונה לא עונה, ואני לא מוותרת. אמרתי, אני צריכה לדעת מה קורה עם רן, לא יעזור. ואני מתקשרת עוד פעם, והיא עונה. ואני אומרת לה, שרונה, מה קורה? והיא אומרת לי בכל חנוק, ליקוש על הפנים. אמרתי, מה זה על הפנים? הבנתי שרן נפצע, מה קרה לו? אז היא אומרת לי, הוא לא נפצע. אז אמרתי לה, אז מה קרה לו? אני לא יודעת, הוא לא יהיה בסדר. אמרתי לה, מה קורה לך? כאילו, שרון העתיתי, זה רן, זה רמבו שלנו. כאילו, אין סיכוי שהוא לא יהיה בסדר. בסדר, אז אוקיי. חטף כדור, זה רן, אל תגזימי. זה אומרת לי, ליקוש, הוא לא יצא מזה. בבכי, כאילו. ופשוט, אני זוכרת איך כאילו, לא ידעתי באותו רגע מה לעשות, איך להגיב. ואני אומרת לה, שרונה, אני צריכה ללכת. ופשוט ניתקתי. וזהו, פשוט אני חושבת שהיה לי איזה חצי שעה שפשוט ישבתי ובהיתי בתקרה, לא יודעת במה. ולא ידעתי מה לעשות, והייתי פשוט שבר כלי, וואו. וזהו, ועוד פעם, תוך כדי כמובן שדיברתי עם הדר ועם עודין ועם כל מי שדאגתי לו, ניסיתי לדבר איתו והייתי מחוברת למטען, כי כבר לא היה לי סוללה בשום דבר. וכל היום עזבתי את הטלפון לשתי דקות וחזרתי. ועזבתי והלכתי לעשן וחזרתי. והלכתי לטלפון וחזרתי. ווואו. זה היה פשוט יום נורא. ואז פתאום, אני חושבת שמשהו כמו איזה רבע לשבע בערב, אני מדברת עם יעלה. בפייסטיים. ומדהים, מישהו מתקשר אליי כל הזמן. אמרתי, לולי, את לא עונה לאף אחד. לא מעניין אותי מי מתקשר אלייך. את לא עונה. אלא אם כן, את יודעת מי זה בדיוק ולמה. אמרתי, זה מספר לא מזוהה. אמרתי, בטח ובטח שאת לא עונה למספרים לא מזוהים עכשיו. מבינה את זה, כאילו. אני לא עונה. טוב, מתקשר, מתקשר עוד פעם, אותו מספר. אמרת לי, אמא, זה מלחיץ אותי, אני לא יודעת מי זה. אמרתי, שלא ילחיץ אותך, תלמי, יעבור. ואז היא מקבלת וואטסאפ. לולי, תעני, זה אבא. אמרת לי, קיבלתי וואטסאפ לענות ושזה אבא. אמרת לי, אז תעני, אמרת לי. ואז היא עונה והיא מדברת עם ניסן. והיא אמרת לי, אם האבא אמר שהוא התייבש ושהוא בסדר, מטפלים בו, ושעוד מעט הוא יבוא אלינו. אוקיי. וזהו, ואני אפילו לא זוכרת אם אני דיברתי איתו, או שרק עם הילדים, אבל פתאום נשמתי לרווחה לרגע. לרגע. זהו, ואז חזרתי עוד פעם ליעלה ואמרתי לה, לולי, ברגע שאבא מגיע, את מתקשרת להגיד לי שהוא הגיע. וזהו, ואז באמת במשהו כמו 8:30, 9, אני חושבת, הוא הגיע אליהם. זהו, הם התקשרו להגיד שאבא הגיע, דיברתי איתו לרגע. הבנתי שהוא לא, באמת, בזמן הזה דיברתי איתו באמת בקורקטי, רק כאילו,
הכל בסדר, לא בסדר, כאילו מה, איפה אתם, מה מימו? זהו, אמר לי, אנחנו מחכים לפינוי. וזהו, ו... אז פתאום... הוא אמר לי, הם דיברו איתי באיזשהו שלב ואמרו לי שהם רוצים שכנראה מפנים אותם למשמר הנגב ושאני אסדר להם שמישהו מהמשפחה יבוא לקחת אותם ממשמר הנגב לראשון, לאחותו של ניסן. וזה נתן לי איזשהו דרייב כזה, אוקיי, עכשיו אני מתעסקת בזה ופשוט... החמל נכנס לפעולה שוב, והתחלתי לחשוב איך אני מארגנת להם, מי יבוא, למה, כמה, עשיתי טלפונים לכל המשפחה, מכל הכיוונים. זהו, וארגנתי ככה שגיסי ייסע לפגוש אותם במשמר הנגב. כמובן שזה, כל הסיטואציה הזויה הזאת, רק באיזה 11 בלילה בערך הוציאו אותה מהבית ואז כל הסאגה הזאת של אין דלק באמר, יש דלק באמר, הלכו מפה, חזרו לשם, כל השעות האלה אני איתם on and off. וזהו, עד... משהו כמו אחת בלילה, אני חושבת. גיסי הגיע למשמר הנגב, אבל הוא לא הבין שהוא צריך להגיע לבסיס, הוא הגיע לקיבוץ, ואז הוא נסע לבסיס, ואז לא נתנו לו להיכנס, ואז החמל כל היום, אני בטלפון הזה עם זה, בטלפון עם זה עם זה. זהו, בסוף הם חברו. ונסעו באמת לגיסתי בראשון, ו... זהו, הגיע 2 בלילה. הם הגיעו. אני צנחתי. וזהו, ואז... הגיע בוקר, ו... אני מדברת עם ניסן, ואני אומרת לו, מה קורה? ואני מרגישה שהוא ממש לא איתי. והוא אומר לי, מתי את באה? אמרתי לו, אני לא רואה כל סיבה שאני אבוא. תבואו אתם אליי, אני לא באה לארץ מלחמה עכשיו. אתם תעלו על מטוס ותבואו אליי לפה. ובאמת, הם מנסים לארגן טיסה. לוקח להם המון זמן. כן מצליחים, לא מצליחים, אנחנו נוסעים לשדה עכשיו, אנחנו עוד מעט ממריאים, לא ממריאים. כאוס מוחלט. עד שיום שני בבוקר הם באמת מגיעים אליי. ואני נוסעת לאסוף אותם מהשדה. ואני פשוט לא מאמינה שאני רואה אותם באמת. זה כאילו היה וואו. וזהו, ואז... המצב הכי סוריאליסטי בעולם. הגענו כאילו... התאחדנו בקפריסין כאילו... הכל מושלם, אבל שום דבר לא היה קרוב למושלם. והיה קשה לילדים, והיה קשה לי, והיה קשה לניסן, וכולנו היינו בכאוס ובבלגן, וכל כך רצינו ליהנות מזה שאנחנו בחול, ולא באזור מלחמה, לא הצלחנו לאכול, ולא הצלחנו לישון, ולא הצלחנו שום דבר. ואני זוכרת ש... אחותי וגיסי כל כך רצו שיהיה לנו נעים, ושיהיה לנו טוב, וש... הם שכרו לנו איזה וילה בערים, ושכרו לנו אוטו, ומה לא, רק שיהיה לנו טוב. ונסענו... אני וניסן להביא את הרכב הסחור מהשדה תעופה.
ובדרך חזרה היינו רק שנינו באוטו. מישהו לקח אותנו לשדה תעופה, ובדרך חזרה נסענו רק שנינו באוטו. והתחלנו לנסוע, ופתאום ניסן התחיל לבכות. והוא אמר לי, זאת השנייה הראשונה שאני מאפשר לעצמי להבין מה עברתי ומה קרה לי ומה קרה לנו. ותוך כדי שהוא נוהג הוא בוכה, ואני אומרת לו, אתה רוצה שאני נהג? הוא אומר לי, לא, ממש לא. וזאת הייתה שיחה פשוט כל כך עצובה, לשמוע את כל מה שהיה לו להגיד. באמת. הדמות הכי כל יכול בשבילי, ניסן, כאילו. באמת. אני וניסן נשואים כבר 24 שנים. לא, 23. ואנחנו יותר ביחד מלא ביחד בחיים. ועברנו כל כך הרבה ביחד, ולראות את האדם החזק הזה שבור לרסיסים. כל כך הרבה מוות ואובדן וזוועות. שהוא סיפר לי אולי מאית, או אם לא אלפית, ממה שעבר עליו. ואני כבר לא יכולתי לשמוע, כבר לא יכול... זה פשוט הייתה נסיעה שאין לי דרך לתאר אותה, באמת. וזהו, ומשם הגענו, שוב, ניסינו לאפס את עצמנו שנינו, אבל היינו גמורים. וזהו, והיינו עוד איזה יום, עוד איזה יומיים, עוד ככה ניסינו פה ושם להעביר איזה חוויה טובה, אבל אף אחד מאיתנו, לא אנחנו ולא הילדים, הצלחנו לישון ולא הצלחנו ליהנות ולא הצלחנו... פשוט מכוח האנרציה היינו, נכחנו, אבל... והגענו להבנה שאנחנו צריכים לחזור, שאנחנו לא יכולים לא להיות, וכמובן שתוך כדי השבוע הזה כל כך הרבה חוסר ודאות על החטופים ועל ההרוגים ועל... ועוד סיפור, ועוד חתיכה מהפאזל, ועוד רגע, כל רגע אנחנו מקבלים הודעה על עוד מישהו שאנחנו מכירים שחטוף, שערוג, שבאמת. עוד ועוד ועוד ועוד, וכבר אין מספיק אצבעות לספור, וכבר אין מספיק ידיים, וכבר אין... אז זה לא נגמר. והחבר'ה מכפר עזה, והחבר'ה מבארי, והחבר'ה מפה, והחבר'ה משם, ו... באמת, בשער הנגב אנחנו כאילו מכירים כל כך הרבה אנשים, וואו, ואני פשוט אומרת לאחותי, זה פשוט לא יאמר, אני חושבת שיש מעל 100 אנשים שאני מכירה שנרצחו, וכאילו... ואני מדברת עוד פעם עם אנשים, על החטופים, ובכלל, ואז אילי בכלל, כל הנושא של אילי, אני יודעת שאילי לא איתנו. אני יודעת בשבע וחצי בבוקר, כי ניסן אמר לי, וניסן אמר, ניסן יודע, הוא לא היה אומר לי דבר כזה, ובטח, ובטח, אחרי שניסן יצא מהקרב, ואילי לא, אין סיכוי שבעולם, שאילי חטוף, זה לא נשמע, אין דבר כזה, אלא אם כן, לא יודעת מה, אבל גם כן. וכולם מדברים על זה שלא, שראו את אילי חטוף, ואילי חטוף, ואילי חטוף, ואני יודעת שאילי לא חטוף. וניסן כל הזמן אומר לי, אני חושב שראיתי את הגופה של אילי, אבל אני לא העזתי לראות, אבל אני יודע שזה אילי.
וואו, זה פשוט היה שבוע מהגיהנום. פשוט מהגיהנום. וזהו, ופשוט כל אחד מאיתנו בשבוע הזה, אחד נופל, השני מרים. השני נופל, השלישי מרים. ככה העברנו שבוע, ופשוט ביום שבת בערב הצלחנו סוף סוף להשיג טיסה, והגענו למשמר העמק. כי יש כל כך הרבה, זה כאילו, זה נראה לי נצח הזמן הזה. משש וחצי בבוקר עד 2 בלילה למחרת, כאילו, שהם הגיעו לגיסתו. זה היה נראה לי כמו... וואו, זה היה היממה הכי ארוכה שהייתה בחיי. כאילו, כל דקה הייתה כמו נצח, כאילו, באמת. וכשאני מסתכלת אחורה, פתאום כל הזמן הזה הוא כלום. ומה שאני זוכרת ממה שהיה ב-24 שעות האלה, וואו, הוא כלום, כאילו. וזה מדהים איך עכשיו הזמן, בלי שאני עושה כלום. אני לא מספיקה למצמץ והזמן אף. מצד אחד. מצד שני, זה כל כך... השביעי באוקטובר כל כך חי בנו, בכל רגע. אני לא יכולה להגיד לך כמה פעמים עברה לי המחשבה בראש, וואי, אני חייבת להגיד לאילי. או כמה פעמים. אמרתי, יו, אם רן רק היה יודע עכשיו. זה הזיה, הזיה שהם לא איתנו, האנשים האלה. אני לא יכולה להגיד לך כמה פעמים המחשבה. כמה ברת מזל אני שאני סנקן פה. וכמה ברת מזל אני שלא נכחתי בשביל באוקטובר. זה האמת, זו שאלה טריקית, כי כאילו מצד אחד אני אומרת, איך לא הייתי בשביל באוקטובר? איך? אבל מישהו למעלה ידע שאם אני אהיה בשביעי באוקטובר עם הילדים בממן, זה היה נגמר אחרת. אני חושבת שניסן אמר לכם שבסוף השביעי באוקטובר הוא נולד מחדש. אז גם אני באיזשהו מקום הרגשתי שבאמת קיבלנו את החיים שלנו במתנה עכשיו. והבנתי שמכאן והלאה, כמו שאין שום דבר בטוח, גם אין שום דבר מובן מעליו. ומהיום הזה והלאה צריך לעשות רק מה שטוב לי, ורק מה שבא לי, ולהיות מאושרת, וליהנות מהדברים שסביבי, ולנצל את הזמן. כי אף אחד לא מבטיח לי שמחר בבוקר אני אקום. וזהו, ו... אז עם עצמי, החלטתי לעשות שינוי קריירה. זה עם עצמי. ועם ניסן, אני חושבת הפציעה שלו, הפוסט-טראומה שלו, לא כל כך רלוונטי אם היא הייתה או לא. אני פתאום מבינה כמה זה קשה ומורכב להיות פצוע נפשית ולא פצוע פיזית.
ההתמודדות שלו מאז היא יומיומית. לי יש את ההרגשה של פריבילגיה שאני יכולה לבחור אם להתמודד או לא להתמודד. אני יכולה את השביעי באוקטובר להכניס לאיזה מגירה, לסגור אותה, ולהיקני מבחינתי היא לא קיימת. יש לי את הפריבילגיה הזאת, כי לא נכחתי. אלה ניסנן. ניסן, מה שהוא לא מנסה לעשות, כל דבר הכי קטן מזכיר לו את השביעי לאוקטובר. ואנשים לא מבינים את זה. ושם אני עכשיו, בלהבין שהרבה אנשים לא רואים את הפציעה שלו, באמת שלא רואים, ולכאורה הכל בסדר. ולכאורה הוא צריך להיות שמח שהוא חי, והוא פה, והוא... אבל הוא מסתובב עם חור ענק בבטן, אפילו לא בלב, כי זה בבטן, זה פוגע בו בכל כך הרבה דברים, באמת, שהוא... אני אומרת, אם אני צריכה להתמודד עם כמה דברים, אני לא יודעת בכמה להכפיל את מה שהוא מתמודד. כל כך הרבה, באמת, עצב ושכול ואובדן של חברים כל כך יקרים, באמת. אנשים שהוא היה מבלה איתם יותר ממני, יותר ממה שהוא היה מבלה איתי, באמת. שפשוט יום אחד נעלמו לו מהחיים. זה איפה שאני היום. בלנסות לעזור לניסן, באמת. למצוא את הדברים השמחים בחיים. היה איזה קטע שיערי... יערי הוא... גדשניק אמיתי, הוא חי ונושם טרקטורים ושדות. הוא בדיוק הוציא רישיון על טרקטור, ובדיוק בחופש הוא עבד בבננות. והוא היה כל הזמן על ה... יואו, איך הוא קרא לזה? על ה... טרקטורון כזה. ותוך כדי שאני מדברת איתו בממד, והם רואים טלוויזיה, ואנחנו רואים טלוויזיה וזה, הוא אומר לי, אמא, רק שלא לקחו לי את הטרקטורון. אם הם לקחו לי את הטרקטורון, אני ככה יוצא מהממד ישר לעזה, ואני לא יודע מה אני עושה להם. הוא לא מסיים את המשפט, ואנחנו רואים תמונות מעזה של הטרקטורון עם מדבקה, גדש נחלוס. זהו, ואני ואחותי, אמרנו, רק שיערי לא יראה את התמונה הזאת. אלוהים, רק שיערי לא יראה את התמונה הזאת. אוי, וזהו, אבל אחר כך גם באמת שהראו את זה, אז אמרנו לו, אתה רואה, הוא חזר הטרקטור. יערי 17 וחצי ויהלה 14 וחצי. ונשמע שהיא הייתה אימהית עליו. אני אסכם את זה ככה, זה ההבדל בין גברים לנשים. אין לי מה לומר יותר. אני, בגלל זה באתי, כי אני באמת מבינה את זה. זאת אומרת, גם באמת, אני חושבת שהפרט בסיטואציה הזאת הוא כל כך קשור לכל כך הרבה דברים שקשורים לשביעי באוקטובר. זה כאילו, אי אפשר להוציא בן אדם אחד מזה, זה כאילו... הדבר היחיד אני חושבת שכן עשיתי, זה באמת אחר כך, שהרבה אנשים לא העיזו לעשות, אז עברתי על כל הוואטסאפ עוד פעם, עוד פעם ועוד פעם.
כי זה נתן לי איזשהו, כאילו, זה שייך לי את הזמן למקום ולה, כאילו, כי תוך כדי שהייתי בפלאפון, וראיתי, יש שעות בפלאפון, אז כל אחד שאני כאילו ראיתי מתי הוא אמר, זה מזכיר לי דברים אחרים, ואז זה עשה לי סדר כזה, אז את זה כן.